טילמן עם הריבאונד, מוציא קדימה את קליבלנד, ארצי פנוי בצד השני, הולכים פנימה לגריפין על מסגה, וגריפין יעשה מזה נקודות קלות, וכל עניין הסייז במשחק הזה. לא צלח בגלל הגודל שקריס ג'ונסון איננו, ושני מסגה וישראל, אופה, עוד פעם עוזבים את טילמן. שוב הוא קולע. 0-1 בשני המשחקים הראשונים שלו, 2-2, תוך 5 דקות כאן. סי-ג'י הרי שם את הלחץ על קליבלנד, ויש לו עוד 8 שניות. עכשיו הכדור הזה הולך פנימה למתיין, בלול עוזר ולא מספיק לחזור. סי הריבאונדים של ליגת העל בכל הזמנים, 26 של אייזיק רוספלד, ונתיים עוד שלשה של גריפין. עם דלטון, שלשה מהירה של דלטון, השנייה שלו לא נכנסת, מתיין עם הכדור החוזר, 18 שלו. גריפין כבר בצד השני. גריפין מרחוק, וגריפין מדייק. עכשיו מתיין גולה. מתיין מחצי מרחק, מתיין גם את זה קולה. ניצת 12-0 של הפועל חולון כאן. מתיין, שק בין גבוהים, הכדור מגיע לגריפין, ועכשיו מני הריס חוסם אותו! תודה רבה פה, בינתיים ראינו עוד שלושה של רגלן. קליבלנד נותן למתיין, ומתיין עם 22 נקודות ו-23 כדורים חוזרים.